72% מהם סבורים שההחלטה לפתוח במתקפה האכזרית של השבעה באוקטובר הייתה, ואני מצטט, מוצדקת וראויה לשבח. 90% מכחישים בכלל את הטבח, ו-75% תומכים בחמאס גם אחרי, ואולי בעקבות האירועים של השבעה באוקטובר. רק לפני שבוע אנחנו קיבלנו תזכורת ברעננה, מה קורה כשפלסטינאים נכנסים לעבוד במדינת ישראל? ואני שואל שאלה פשוטה. הם היו ללא אישור. מה זה חשוב? עם אישור, בלי אישור. עם הערה, עם נקודה שחורה של השבק, ויש פה מחדל שבאמת איך הם הגיעו. אז אנחנו משחקים ברולטה רוסית בחיים של אזרחי מדינת ישראל, לקחת את האנשים האלה שתומכים בחמאס, מצדיקים את הטבח, ולהכניס אותם לתוך החצר האחורית שלנו.